מי שלימד אותי לכתוב ולקרוא, לענות ולשאול, לחבר ולחסר. מי שלימד אותי היסטוריה וחשבון, ועודד אותי לרוץ יותר מהר. מי שלימד אותי להיות בן אדם עם כבוד לעצמי וכבוד לאחר. מי שלימד אותי הכל על העולם, מלמד אותי עכשיו לא לוותר. לא לוותר על שלנו לעמוד, לא לוותר זה משהו ללמוד. לא לוותר, לא לוותר זה משהו ללמוד. מי שלימד אותי להיות בתרבות, לעמוד מול קהל ואליו לדבר. מי שלימד אותי לקראת מבחן בגרות, מלמד אותי עכשיו לא לוותר. מי שלימד אותי שיש משמעות גם לפסיק הבודד, לחולם החסר, מלמד אותנו שוב שיעור באזרחות. שם הפרק הוא לא לוותר. לא לוותר על שלנו לעמוד, לא לוותר זה משהו ללמוד. לא לוותר, לא לוותר זה משהו ללמוד. לא לוותר על שלנו לעמוד, לא לוותר זה משהו ללמוד. לא לוותר, לא לוותר זה משהו ללמוד. מי שלימד אותי להיות רצינית ולתת למדינה כי דרוש לה יותר. מי שלימד אותי להיות מה שאני, מלמד אותי היום לא לוותר. לא לוותר על שלנו לעמוד, לא לוותר זה משהו ללמוד. לא לוותר, לא לוותר זה משהו ללמוד. לא לוותר, לא לוותר, לא לוותר זה משהו ללמוד. מי שלימד אותי להיות מה שאני, מלמד אותי היום לא לוותר.